שלום לכם. אשליית הגדולה של האדם הגאוותן משתה משבשת את כושר השיפוט שלו. הוא מעוותת עוד יותר כשהוא חושב שהוא איזה אלוקים. זו הסיבה שהעולם שלו קורס בכל רעש גדול בכל פעם שלא הולך לו משהו כמו שהוא רוצה. זהו ציטוט מכתביו של הרב שלום ארוש הקדוש היקר. כיף להיות איתך. כבוד גדול, מה שלומך? אשרינו. אשרינו. ברוך השם, היה טוב שעשו את התוכניות האלה. ככה אני פוגש אותך. ברוך השם, תודה, כבוד הוא לי. שלום לכל הצופים שלנו, כל עם ישראל. אשריכם ישראל, אשריכם. כיף להיות. שתבח שמו. שמחה גדולה. אז היום אנחנו מדברים על אחד הנושאים הגדולים ביותר והחשובים ביותר בעבודת השם, שזה בעצם סוד הענווה. ענווה מול גאווה, כאשר... אותנו גידלו בחינוך המערבי, בחינוך של אתה יכול, אם זה הפסיכולוג, אם זה מערכת החינוך, אם זה המורים, אני אומר לך, אתה יכול אם אתה רוצה, אתה ואתה ואתה, והכל סביב האתה, ובאיזשהו מקום אתה נכנס למקום הזה של העני, ואז אתה מתבגר. ורוצה או לא רוצה, מתבהרת לך איזושהי מציאות של, רגע מה, אבל אמרו לי כל החיים שאם אני רוצה, אני יכול. מה קרה? יש פה קצה גבול ליכולת שלי. לא, אז באמת, אמרת דברים וצריכים קצת לסדר את הדברים. טוב, בעזרת השם בך. קודם כל, באמת אני אתחיל מציטוט מהרבי מקוצק, שהוא שואל שאלה נפלאה. הרי ידוע שלמה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה על הר סיני. הוא הר הכי נמוך. בשביל ללמוד ענווה. אז הוא שואל שאלה מאוד, שכל אחד היה צריך לשאול אותה. שיתן את התורה בעמק, לא בכלל על הר, שיתן את התורה בעמק, ואז יהיה בכלל, שידעו שהעיקר זה רק להיות למטה נמוך ולהיות ענווה. אלא הוא אמר דבר נפלא, שענווה היא טובה ואמיתית, כשאדם יודע גם את המעלות שלו, הוא יודע את ההר שלו. כי מורה העולם נתן לנו מעלות. מורה אותנו מעלות. מיכל, בוא נסביר מה זה גאווה, טוב? משה רבנו, אתה מסכים איתי שהוא היה אדם גדול מאוד. כי יש טשטוש לפעמים, השאלה היא בין ביטחון עצמי ל... לא, יפה. מה ההבדל בין ביטחון עצמי לגאווה? בין אתם לעשות היום סדר, סדר. סדר, צריך. סדר, לכל העניינים האלה, בסדר. קודם כל אני שואל אותך, משה רבנו היה גדול ממנו, מדבר עם עולה לשמיים, מדבר עם בורא עולם. עצומה עצומים. וכתוב עליו בתורה, והאיש משה ענב מכל האדם. אז אם כן, מה זה ענבה? מה משה רבנו חשב, אני לא יודע ללמוד תורה? מה משה רבנו חשב, אני לא מתפלל? אז הוא שקרן, חב שלום. אלא משה רבנו ידע את המעלות שלו, רק ידע שהמעלות שלו זה שייכים לבורא עולם. זאת אומרת, הגאווה זה לא פורשו שאדם הוא... הענווה זה פורשו, זה לא פורשו שאדם חושב אני כלום. לא. אם עכשיו השם נתן לי... בורא עולם נתן לך כישרון של מוזיקה, תגיד, לא, אין לי כישרון, אני כלום. לא, יש לי כישרון, אבל זה בא לי מהבורא. בורא עולם נתן לי את הכישרון. ובוא לעולם יכול לבחר ממישהו אחר לתת לו את הכישרון. אם אני אשוב שזה בא ממני, זה הגאווה. אני עשיתי את עצמי. אבל אני יודע שיש לי כישרון, יש לי מעלה מסוימת. עד רבה, אני צריך לדעת את המעלות שלו ואת הדברים שלו. רק הוא יודע שזה השפעה, השפעה טובה שקיבל אותה, והבורא יתברך שמו. לכן שכשתראו על משה רבנו שהוא ענב, לא פשוט שהוא חשב, שהוא יותר קטן, שאין לו את זה ולא... זה לא... אז ברמה המחשבתית, מה שחשוב בעיקר זה לאן המחשבה הולכת. כלומר, אם אני נמצא ואני נחשף ברמה כזו או אחרת למקום שבו כל אדם נתקל באיזושהי יכולת שיש לו,
או שהשעה מצליחה, משחקת לו, משחקת לו, מצליחה לו. ואיך, אז באותה נקודה של ההצלחה, באותה נקודה שדווקא, לפעמים דווקא בנקודה של ההצלחה, בנקודה שבו, בהישגיות, דווקא גם, דווקא זה לא רק איזושהי, זה לא רק איזשהו הישג, הוא גם ניסיון. בוא נעזור לך במצב שלך, במקום שלך. נאמר עליו נתן לך כישרון נפלא מאוד. ברוך השם. ויש לך הצלחה ברוך השם, שהצלחה תלך ותגדל, אמן. אמן, אמן. ועכשיו יש לך בחירה לשאול, הכל זה אני. או פשוט לזכור את המציאות, שזה בורא עולם השפיע עליי. נתן לי השתבש מאוד, מודה לך בורא עולם, שהשפעת עליי, ונתת לי קול נפלא. יש הרבה אנשים יש להם קול יותר טוב משלך פי אלפים, אתה יודע את זה? נכון. והם לא שרים בכלל. נכון, זה נכון. אני כל הזמן אומר שאני בטוח שיש המון אנשים יותר מוכשרים, וגם יש אנשים, לגבי כל מה, זה ברור, יש אנשים הרבה משם. ומשום מה זה לא קורה שם. בדיוק. אז בורא עולם בהר בך, ונתן לך זכות להיות שליח טוב, שיעברו דרכך דברים יפים לעולם. יעבור דרכך שמחה לעם ישראל. דברים יפים. עכשיו אתה יכול להגיד, לא, זה אני. אתה יכול לשאול, לא. הגיוני, אני בראתי את עצמי. פרעה אמר, לי אורי ואני עשיתי לי. פרעה אמר שהוא עשה את עצמו. לכן הוא היה עושה את עצמו אלוהים. והיה אומר שהוא לא מתפנה, היה הולך באמצע הלילה לים, להתפנות וזה. זה הגאווה, שאדם אומר שהוא עשה את עצמו. אני, בראה לה, בראה אותי, ונתן לי כישרון, וגם הנה, נתן לי, עזר לי להשתמש בכישרון, ולפתח את הכישרון, ולהשתמש בו, ולהצליח איתו. אבל היצר הרע, מה שנקרא, לא פרייר. נכון, נכון. לא פרייר, ויש מצבים שבהם, הוא כאילו מביא לך, כאילו תחפושת, זאת אומרת, תחפושת, אתה נמצא במצב שבו אתה שפל רוח, ואתה בעצבות, ואתה, בוא אומר, מרגיש הכי אפר, ואתה לא נמצא במקום של שמחה, ולא נמצא במקום זה, וכאילו, הוא כאילו מחפש אותך לענב. אתה יודע מה? זה נקרא ענבה פסולה. יש ענבה טובה, ויש ענבה שהיא ענבה לא טובה. שאדם אומר, אני לא שם בכלום, אני לא אצלח, אולי יותר טוב ממני, מה שמי שישמע אותו יגיד מילים של ענבה, לא? זה דיכאון, זה לא ענבה. כן, זה. אז ענבה, רבי נחמן מברסלב אמר, אדם חייב לחפש את הנקודות הטובות שלו, ולראות אותם ולשמוח בהם. להפך, זה לא נכון, שאדם יגיד, זה לא נכון. עוד פעם, עכשיו, כשאדם מוצא את הנקודה הטובה שלו, את ההצלחה שלו, הוא שמח בה, פה עכשיו מתחיל להיות הבחינה שאדם יחשוב, אם הוא ימשיך עם זה ויחשוב, לא, זה אני, הכל זה אני, אז פה הוא טעה. ומשחק התפקידים בעצם מול הבריאות. כלומר, יש מצבים שבהם אתה בא ואתה אומר, טוב, אני מסתכל על עצמי עכשיו כרגע, ואני בא ואני אומר, אוקיי, הרי ההתמודדות, שמתי לב שההתמודדות, רוב ההתמודדות היא במחשבה. זאת אומרת, רוב ההתמודדות הרוחנית היא במחשבה, וברגע שאתה מנצח את ה... אתה מנצח או אתה מנתב את המחשבה למקום נכון, אז אתה בעצם, אתה נמצא בזירה, אתה גם יכול להגיע לזירה של המצוות בצורה הרבה יותר נכונה. ורבות הפעמים שבא, שאני בא ואני אומר, אוקיי, אז אם אני חושב על מצב מסוים שבו אני רוצה להיות ענב יותר או להיות ענב פחות, זה גם משחק משחק תפקידים מול הבריאות, כלומר אני צריך לדעת ולחבק את מה שנתן לי הקדוש ברוך הוא ברמה של המתנות, ברמה של התודה, מצד אחד. לשמוח בזה ולהודות על זה. והגאווה יכולה ליצור, להימדד מול הבריאות, כלומר, מתי אני בא לידי גאווה? ברגע שאני אומר, זאת אומרת, לא שאני טוב, אלא שאני יותר טוב ממנו. בדיוק. אוקיי. בדיוק. אז תחדד לי את זה הרב. בדיוק. בדיוק. עכשיו תראה, ברגע שאתה אדם חושב, אני יותר טוב מהשני, פה זה שקר גמור וגאווה גמורה. למה? כי הוא לוקח את זה כאילו, אני יותר טוב מהשני, לוקח את זה כאילו, אני המוצלח והוא לא מוצלח. קודם כל, כל אחד יש לו את הנקודות הטובות שלו שאין לאף אחד. כל אחד. וכל אחד יש לו את ההצלחות שלו.
ואת השליחות שלו. יכול להיות יהודי פשוט, ויש לו, והוא עושה את השליחות שלו בשקט, בענבה, ואף אחד לא יודע. יש גם צדיקים נסתרים שאף אחד לא יודע מהם. כל העולם עומד עליהם, כל העולם עומד עליהם. ואף אחד לא יודע. ואף אחד לא יודע מזה בכלל. זה לא... הנקודה היא שאדם הוא... עכשיו, מה הוא התגיימו לבורא, אני יותר טוב לך בבורא, זה לא שייך, זה לא... זה לגמרי... מסכן, משובש לגמרי. כל הגמרי תמיד מול הבריאות, שאדם חושב, לכן כתוב, האיש משה, ענה מכל האנשים שעל פני תבל. זאת אומרת, שהוא החזיק את עצמו, אני יותר קטן מכולם. לא כלפי הבורא, הוא יודע את המקום שלו, שהוא יודע את המעלות שלו, הוא יודע שכל זה מהבורא. יש איזושהי שאלה מתבקשת, שאלה שהיא קצת יותר עמוקה לגבי משה, שבעצם הוא הדוגמה לענב מכל אדם. שמצד אחד, לבטח הוא ידע את גודל השליחות שלו. נכון. הוא ידע שהוא צריך עכשיו ללכת ולהוציא את העם, נכון? את העם הנשגב, את עמו של הבורא בעצם מארץ מצרים. מצד נכון? שני, הוא גם לא רצה את התפקיד הזה. הוא לא רצה, כי הוא היה ענב. רצה כשבוך הוא לא הכריח אותו. הוא לא הסכים. אז איך בעצם, אבל הוא ידע את הרגשה, הוא ידע את השליחות הכל כך חשובה של להוציא אותה ממצרים. בסדר, הוא אומר שיש יותר טוב ממני. למה אתה בוחר בי? פעם יש אהרון שהוא יותר גדול ממני, הוא אח שלי הבכור, הוא למעשה המנהיג האמיתי של עם ישראל, אני בכלל לא נמצא שם, הוא סומר איתם כל הזמן, שהוא עכשיו, הוא יגאל אותם. למה, שלח להביא את תשלח. אבל משה, אפילו כשעלה לשמיים, ראה את הנשמה של רבי עקיבא, אבל למה, הנה, מה יש שם יותר גדולה ממני? למה לא בחרת בו? השם אמר לו שתוק. משה היה כזה ענב אמיתי. הוא לא, יש אחד, הוא אומר, אני לא, אבל כשהוא קם את התפקיד, הוא היה מבוי משיגע לו בתפקיד. משה אבנו, כל הזמן היה לו את המחשבה, יש יותר טוב ממני, יש יותר מוצלחים ממני, ותשלח. עד למה, אני לא הכי מוצלח. גם ההתנהלות, ההנהגה הזאת של הצדיקים שתמיד מרשימה אותי, זה שברגע שאתה רואה, שבעולם המערבי, בעולם הזה שבו בעצם תפיסת העולם היא תפיסה של הישגיות. היא תפיסה כזו ש... זאת אומרת, כולם מנסים, כולם כל הזמן רוצים לעלות בסולם. בסולם, במעמד, בתפקידים, כל אחד רוצה להיות מישהו, רוצה להיות משהו, איזשהו טייטל סביבו, ודווקא הצדיקים בכל פעם שבאים ורוצים לתת להם איזשהו תפקיד, הם פועלים הפוך מהדעה הרווחת. הם רוצים לברוח ממנו. עכשיו, מה השאלה שלי? השאלה שלי היא כי מצד אחד, הצדיק בא אל מול השליחות ובא ואומר, טוב, אני מבין שיש שליחות ואני מבין שיש לי תפקיד בעולם, והתפקיד הוא בסופו של דבר שרת הקדוש ברוך הוא. מצד שני, הוא בורח ממנו. האם הוא מגיע למצב כזה שהוא בורח ממנו כדי לא להתמדד עם ניסיון? והאם הצדיקים הגדולים הגיעו למצב שהם בורחים כדי לא להתמודד עם הניסיון הזה של הגאווה? זה גם נכון. קודם כל, בוא נראה כמה דברים מהשאלה ששאלת. יש דברים מהותיים שאני גם לא מתאים באוניברסיטה. יש הבדל גדול בין צדיק גדול, אתה יכול ללכת לכל צדיק הכי גדול שיש בארץ ישראל, עם ישראל. תראה, תבוא אליו, הוא ידבר איתך בפשטות, ויקבל אותך בפשטות, כל בן אדם שיבוא אליו. ממישהו שהוא רק יש לו איזה דרגה של פרופסור, נראיתי, תוכל לדבר איתו, הוא כבר חושב שהוא יכול לדבר איתו, ובשביל לדבר איתו, וכבר יש לו איזה תפקיד. זה הבדל גדול, זה היה רואה, אם כבר את ההבדל, ישר אתה רואה את ההבדל, בין הצדיקים שמגיעים למעלות הכי גדולות, ואיך הם ממש... ממש, אתה רואה שהם לא מסגיד את עצמו יותר טוב מאף אחד, עובדה. הוא מכבד כל בן אדם ומתייס כל בן אדם. עכשיו, גם העניין הזה שלמה הצדיקים לא רוצים לקבל תפקידים, רק אם מכריחים אותם. כי תפקיד זה ניסיון. אדם בא לעולם הזה לשליחות. יש הרבה אנשים שלא אף אחד לא יודע מהם בעולם, כל יהודי פשוט. כמו אבא שלי, הרב השלום, אנשים פשוטים שעשו את התפקיד שלהם בתמימות, בפשיטות, שמחו ביהדות שלהם, ועשו את התפקיד שלהם, ועשו את הגידות הילדים שלהם בדרך הנכונה, ועשו... אז הם עשו את התפקיד שלהם בצויה, ויכולים להגיע לבעלות עצומות בתורה, ויכולים להיות גאונים עצומים שאף אחד לא ידע מהם, גאונים עצומים, ולמדנים, ועשו... אז מה?
לא תמיד התפקיד שאדם עושה הוא חייב להביא ש... עכשיו, אם בכל אופן, למשל, בעל העולם רוצה שמישהו יקבל תפקיד, למשל, אני בכלל לא רציתי לפתוח ישיבה, לא רציתי. כשחזרתי בתשובה, התחלתי לקרב אנשים, התחלתי לקרב אנשים, ושולח אותם לישיבות. תמיד אני, בחיים לא חשבתי שנפתח ישיבה. בחיים לא. עד שפשוט התלמידים שקירבתי אותם, תשמע, קירבת אותנו, אצלך רוצים ללמוד. אתה תפתח לנו ישיבה, הכריחו אותי. וגם לא רציתי. עד שהרב שלי אמר לי, אתה חייב לפתח לישיבה, ואז כבר כאילו ראיתי שבכל הכיוונים סוגרים עליה כמו שאומרים. אז אדם, בשביל מה אני אצלם? חשבתי, אני אלך כאלה בנשים, וזהו. ולא הבנת שזה בעצם צורך רוחני מאוד מאוד חזק של התלמידים שלך בעצם? יש ישיבות, אני מקרב אותם, שילמדו בישיבות. אני לא ראוי להיות ראש ישיבה, לא חשבתי ש... לא, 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 לי, בא, בא מינה. וגם שכבר הכריחו אותי, וזה, והתחלתי כבר, לא היה לי ברירה, כמו שאומרים, לתוך ישיבה, להתחיל לקרב אנשים, וכבר כל התלמידים, היה לי כבר כמות של תלמידים שבאו כבר, שהתקרבו דרכי. ותהיל, אז גם כן, זה לא ש... אני לא מחפש תפקידים, אנחנו מחפשים לעבוד את השם. אתם רוצים לעשות את רצון השם, וזהו. בשמיים כבר מוליכים אותך, ומכריחים אותך, וכשהשם בך, יש לאדם יש לי עוד, בסדר, זה עכשיו עושה את זה. זה נושא שהוא קצת, זאת אומרת, קצת, אני חושב שמתחבט עם עצמו. כלומר, ברגע שהאדם עובד, ועובד קשה, והוא רוצה להתקדם, ואם ההתקדמות זה תביא לו, ההתקדמות תביא לו הטבה כזו או אחרת. אם זה, הצופים שצופים בנו, אני חושב שכל אחד מהם רוצה להתקדם ולהגיע לאיזושהי נקודה שבה הוא ממצא יותר יכולות מעצמו. האם גם במקום הזה שבו הוא עולה, או שעולה בסולם, הוא צריך להגיד ולבדוק את עצמו, להגיד, רגע, אולי אני טועה בעצם העובדה שאני רוצה להיות יותר ממה שאני? לא. אדם צריך לשאוף, לעלות ולעלות ולעלות. רק כל דרגה שהוא עולה לזכור, זה מתנה מהבורא. בורא עולם עזר לי. לא לקחת את זה לאגו שלו האישי ולהתגאות על אנשים. והעניין הזה שתפקיד, ההבנה של זה זה פשוט. שאדם שהוא, יש לו תפקיד שבורא עולם בחר בו, הוא יצליח. כי בורא עולם בחר בו, והוא מכריח אותו, והוא יעשה את התפקיד שלו. ויש הרבה אנשים שהם מתגאים על הבריות ורוצים להיות מנהיגים, ובכלל הם לא יודעים לתת עצה, הם לא אותם המנהיגים, הם לא יודעים לתת לעצמם עצה, מכל שכן לא יכולים לתת עצה לאף אחד אחר. אז סתם הם, מתגאים על הבריות, סתם מזגים על הבריות, והם לא יצליחו, וזה שלב יפול להם כל המגדל שהם בונים. אדם תמיד טוב, שלהתקדם, כל אחד צריך לשאוף להתקדם. ולעלות, במעלות של עבודת השם, בלימוד התורה, בקדושה, ביראת שמיים, בכוח התפילה, הכל הוא צריך לעלות. מה שצריך להיות לו תפקיד? יש מין דרך הנהגה כזאת שבעולם, שבה אתה רוצה להתקדם ואתה רוצה לעלות. וברגע שאתה עולה, אני יכול לומר שבכל פעם, אם מטרת הקדוש ברוך הוא בעצם לברוא את העולם ולתת לנו, לתת לנו את העונג, ולתת לנו את היכולת להיטיב עם עצמנו, ולשמוח, ויש פה איזשהו משהו שהוא קצת עמוק וקצת לא ברור, קצת מאורפל, מהבחינה הזאת שברגע שאתה עולה מדרגה, אתה מרגיש לפני שאתה עולה, או אחרי שאתה עולה, גם בעבודת השם. כלומר, אני זוכר על עצמי שאחרי כל פעם שהרגשתי, שהייתי באיזשהו חג רציני, כל פעם שהתפללתי מעומק הלב, אמרתי, זהו, יוצא החג, מחכה לי חללית בחוץ. זהו, נגמר הסיפור. ואני הולך ל... ודווקא אז, שהרגשתי שאני מתעלם, הרגשתי זה דווקא אז. הרגשתי כף הרוחנית ששלחה אותי למטה יפה. זה דבר נפלא, שהרבה, זה כמעט שאלה, כמעט, שאני שומע אותה הרבה פעמים. אני שם נסיעו לאומן, לציור של רבי נחמן מברסלב, ושם יש התעלות רוחנית עצומה, כל מי שנסע יודע, שם התעלות הרוחנית. ואחרי שבאים, יש להם כזו ירידה, שואלים אותי, מה קרה? אז בדיוק זה ההסבר. כשאדם יש לו עלייה, אז הוא פה, אם הוא היה זוכר, והיה חי את המציאות, שזה מתנה מהשם,
וזה חסד השם בך, ותודה לך כשברוך הוא שעוררת אותי והתפללתי, ותודה לך כשברוך הוא שנתת לי כזו חוויה רוחנית. זה הכל מתנה, אם תרצה זה יכול להישאר, אם תרצה זה יכול ללכת, אז הוא לא יהיה לו ירידה. הירידה באה בגלל שהוא מקבל גאווה. יחזיק טובה לעצמו. זה בדיוק, אז בשמיים, לפני, כתוב, יש פסוק, לפני שבר, גאון. לפני כל שבר יש גאווה. אדם יש לו שבר, יזכור, היה לי איזה גאווה. שזה היה. בוא תשמע דבר עצום. דבר עצום. רבי נחמן מברסלב אמר, שכל התורה והיהדות והאמונה בשם ברך, בצדיקים, בתורה, תלויה במה? באמונה בעצמו. בוא תלמד דבר עצום מאוד. תמוע. תמוע מאוד. ובטח תשאל אותי, כתוב על תמיד בעצמך, עד יום אותך. נכון. חכה. בוא תשמע דבר נפלא מאוד, שהוא יסוד של כל היהדות כולו. ובורא עולם, ממש בנסיעה של אחרונה לאומן, עכשיו ראש שנה אחרונה שהיינו באומן, השתבח שמו, זכיתי, אני זוכר לעמוד על זה הרבה שנים, הנקודה הזאת, אבל היה לי עוד הערה מיוחדת על זה, בנסיעה האחרונה, עוד השתבח שמו, עוד, ובאמת כדאי שתשתף את הצופים, כי זו נקודה יסודית מאוד לכל היהדות, לכל האמונה בשם, תכף נסביר למה. קודם כל, מה זה האמונה בעצמו? אדם צריך לדעת שאם הוא לא מאמין בעצמו, קודם כל צריך לדעת שהעיקר זה הרצון. העיקר זה הרצון. למה העיקר זה הרצון? כי בורא העולם יודע שקובי החמוד רוצה באמת לחזור בתשובה. רוצה לתקן את המידות, לזכות לענווה, לזכות לשמחה, לזכות ליראה, לזכות לטהרה וכו'. הוא יודע את זה. אבל בורא העולם יודע שקובי ייקח לו הרבה שנים להגיע לזה במציאות. זה עבודה, זה לא עבודה. זה לא להחליף חולצה. תמיד אני אומר לאנשים, לחזור בתשובה, זה לא להחליף מעיל. אם זה להחליף מעיל, בשניות מחליפים מעיל, בכמה דקות, זה להחליף את הפנימיות. זו עבודה מאוד יסודית שדורשת המון סבלנות. הרבה שנים. מה בורא העולם רוצה ממך, מכל אחד, את הרצון. כשאדם יגיד לבורא העולם, תשמע, הרצון שלי זה באמת להיות כרצונך עד הסוף. ואני יודע, אני יודע שאתה יודע שיקח לי הרבה שנים. הבן אדם צריך לדעת שבורא העולם כן יודע, רק הוא לא יודע. הבן אדם נכנס לו, יש לו, חושב שאם הוא רוצה, הוא מסוגל כל דבר. ודאי בן אדם שאדם רוצה מוליכין אותו, ואם באמת הוא ירצה, הוא ישיג את זה. וכל דבר, כמו כל דבר. עכשיו אני רוצה להעביר מסעית של 100 טון. 100 טון זה ייקח לי כמה שעות להביס את זה. 2 טון זה רק 5 שעות. 4 טון זה, סתם דוגמה, גשמית. אז אני לא רוצה, אז מה אם אני יכול, בגלל שאני רוצה, אני יכול בשנייה אחת. יש דבר שיכול לקחת לחודש, סתם דוגמה, לבנות דבר. בגשמיות כל אחד מבין שיש כל דבר, יש לו את הזמן שלו, אני רוצה. אז מה אתה רוצה? אבל תגדע לך. יסוד עצום מאוד, וכל אחד ידע בסופים. שבורא העולם רואה את הרצון של הבן אדם. בוא תשמע דבר, הלכה מפורשת בשולחן ערוך, בבן עזר, סימן למת חטא, תשמע הלכה מפורשת. אם עומד לפנינו עכשיו, הבן אדם הכי נורא בעולם, רשע הכי גדול בעולם, לא יודע, תתאר לעצמך את הבן אדם הכי, שיכול להיות הכי נורא בעולם, וגם לא ידע כלום ביהדות, כלום. ועומדת פה לפנינו בת ישראל, הבת של הצדיק הדור, שבעולם לא יצא בבית. ואומר לה, התקדשי לי, לוקח את הבת, אומר לה, התקדשי לי, על מנת שאני צדיק גמור. זאת אומרת, הוא מתנה את את הקידושין, בתנאי. למשל, בוא נסביר לך דבר אחר. למשל, אם אתה עכשיו לוקח את הבת, או אני לוקח את הבת, כל אחד, ואני אומר לבחורה, כל אחד אומר, התקדשי לי על מנת שיש לי 100,000 דולר. אז בודקים, אם יש לו 100,000 דולר, אז היה קידושין. אם לא, כל הדיבור שלו כלום. אפילו שהיו פה שתי ידים, היה רבני, כלום. כי הוא התנה את הקידושין שלו בתנאי. כן. על מנת שיש לי 100,000 דולר. עכשיו שהוא אומר, על מנת שאני צדיק גמור, הוא יתנה את הקידושים בתנאי. והגמרא אומרת, והשוחר אומר, מקודשת. אבל איך הוא צדיק גמור? הוא לא יודע אפילו, הוא לא יודע בכלל שיש, כלום לא יודע. והוא כולו עומד,
ממש נראה... הוא פתח על עצמו איזשהו טייטל מאוד מאוד גדול ש... אז תדע לך, הלכה שהיא מקודשת. תסביר לי זה. תשמע עכשיו יסוד עצום, וחשוב מאוד שכל מדהים ישמעו את היסוד הזה. כל הצופים שלנו. תשמע יסוד עצום. באמת, היא מקודשת מספק, למה? כתוב שמה ירהר תשובה בליבו. אם יבואי לעולם יזכו לטוב, יעיד לנו, אנחנו הבדין. באים לנו, אנחנו עובדים, רואים את הסיפור הזה. עובדים שנינו, בדין. אנחנו רבנים, עובדים בדין, רואים את הסיפור הזה. לא יודעים, קודשת, לא מקודשת. אם יבואי לעולם יזכו לטוב, יגיד שמה, הוא כן ירהר תשובה בליבו, אז היה תנאי. אז הוא נקרא צדיק גמור, אז היא מקודשת לגמרי. אבל בגלל שאנחנו אין לנו, אנחנו רק לא בדרגה שלי עונה, מי שלא יודעים מה קרה בלב שלו, אולי הוא לא יראה תשובה, אז היא מקודשת בספק. זאת אומרת, או צריך לתת לה דגל בספק, או צריך לקדש אותה מחדש בלי תנאי. הבאת? אבל זאת אומרת, שמי רשע גמור, להיות צדיק גמור זה כמה שניות. וזה עכשיו, זה היסוד שרציתי להסביר. עכשיו תראי, אם אותו בן אדם, תקשיב טוב, פה יש יסוד עצום. אם אותו בן אדם שאנחנו ציירנו אותו עכשיו, כן? כל הזמן יגיד, אני רק רוצה להיות כרצון השם. ייקח לו כמה זמן? ייקח לו 70 שנה עבודה להיות צדיק גמור. כל אחד יודע, עבודה להיות צדיק גמור, פרושו לנקות עצמו מכל המידות רעות, מכל הטעמות רעות, ללמוד את ממש, לקיים את כל מיטור מצוות, בשלמות, בתהיות, בקיצור, להגיע צדיק גמור, לקח 70 שנה עבודה. כל ה-70 שנה האלה, אם הוא כל הזמן יחזיק ברצון הזה, אני רוצה להיות כרצון השם, כל הזמן הוא רשום עכשיו בצדיק גמור. אפילו שבינתיים הוא עושה עוד הרבה עבירות, כי בדרך שהוא יעשה עוד הרבה עבירות, הוא יקשל במי כישלונות, הוא ייפול במי נפילות, הוא יעבור הרבה דברים לא רעים, הוא יעשה הרבה דברים לא טובים. בגרעין הרצוני שלו הוא נשאר דבוק לשם. הרצון שלי. השם בך מסתכל על בן אדם לפי הרצון שלו. הוא יודע, אני רוצה, אבל ייקח לי זמן. למה אנשים נופלים בעצמות, בדיכאון? כי הוא אומר, אני רוצה, והנה אני לא הולך לי. נכון, אבל אם תהיה אמיתי, אתה צריך לדעת שלא ילך לך. איך עבודה, אתה רוצה עכשיו לצאת מכעס. לצאת מכעס זה דבש, אני רוצה לצאת מכעס, אתה יכול לצאת מכעס עכשיו בגלל שאתה רוצה? אם תעבוד טוב, ייקח לך כמה חודשים עבודה טובה. אם תעבוד טוב, כמה חודשים ייקח לך. אם תעבוד טוב. ותצא בכעס. אבל עכשיו בינתיים, ברגע שרצית, עד שתצא לגמרי מהכעס, כמה פעמים עוד תכעס, סתם דוגמה, לקחנו דוגמה. דוגמה אחת. ואדם רוצה לצאת מהגאווה, ומהעצמות. לענבה בעצם. וכולי, רוצה לצאת מתאווה הזאת, ומתאווה הזאת. אז כל דבר ייקח לו זמן של עבודה. אבל אסור לנו להיות בכלל, נגיד, אם אנחנו מדברים על העניין של גאווה. אנחנו מדברים, אני כל הזמן שומע על זה שאנחנו, מאז שאנחנו ילדים קטנים, אומרים, אתם עם סגולה. אתם העם הנבחר. אתם בעצם ממלכת כהנים לקדוש ברוך הוא. איך אפשר לא להתגאות על הגויים במצב כזה? איך אפשר להרגיש כאילו... אסור לנו טיפה גאוות יחידה, משהו? להגיד, אנחנו סיירת מטכ"ל של הקדוש ברוך הוא. ראש השנה... עכשיו לא היה מזמן, נכון? מה אנחנו אומרים עכשיו עוד מה זה כיפורים וחגים? אתה בחרתנו מכל העמים. אתה בחרתנו מכל העמים. זה לא אני. אם אתה עוד פעם אמרת לך, יש לי מעלה, אבל זה השם בך, ומאמתנו מכל השונות, קדשתנו במצוותיך, קרבתנו בכל עבודתך, אתה. אדמה, יש לי מעלה שאני באמת יהודי, והתקרבתי לשם, זה המעלה, אבל זה השם, בחר בנו. לכן אנחנו מברכים, ברוך אתה השם שלא עשה לי גוי. לא אני עשית עצמי יהודי. לא עשה לי השם ברך, בירך, קרב אותנו. לכן תראה, באמת אמרתי קודם, הנקודה הזאת היא להאמין בעצמו. מה זה העצמו של הבן אדם? העצמיות האמיתית של כל אחד מעם ישראל, שבאמת הוא רוצה להיות כרצון השם, באמת לגמרי. ואם הוא באמת, הוא יאמין בזה, שזה הרצון האמיתי שלו, והוא יחזק, יגיד, אני זה מה שאני רוצה. ויקח לי 70 שנה עבודה, עד שאני אגיע לשלמות. ולא מעניין אותי, מה יהיה בדרך, כי זה יהיה בדרך, עם נפילות, ירידות, כישלונות.
אבל אני יודע, זה המקום שלי, הוא יאמין באמת בעצמיות שלו האמיתית, הוא יהיה תמיד בשמחה. הוא לא יפול בשום מפעילה, הוא יודע, נפלתי, אבל מה אני רוצה? את השם. ואני, השם יעזור לי לעשות תשובה, לתקן, עוד להתפלל, עד שאני בסוף גם בפועל כבר לא יפול. ויש מקום, נגיד, יש איזשהו מקום, קמצוץ, משהו, מקום ביהדות, לגאווה, יש מושג בכלל שנקרא גאווה טובה? יש משהו כזה? כתוב יגבה ליבו בדרכי השם. יש פעמים שאדם דווקא צריך כן להשתמש בגאווה בשביל להתגבר על היצרה שלו. דווקא. היצרה אמרה לו, שמה, אתה לא שווה כלום, אתה לא מוצלח, ואלה, תראה, מה פתאום? אני רוצה את השם. וברוך השם, אני עשיתי את זה, ויש לי את זה, ויש לי את הנקודה הטובה הזאת, ויש לי את הרצון, את המעלה הזאת, ועד אבא יגבל לי בו בדרכי השם, ואני אמשיך לרצות, ואני אמשיך להתקדם, ואני אעשה. הוא בא היצרה בא לשמור את הבן אדם, להפיל אותו מהרוח שלו. להפך, תדע לך, זה עיקר היצרה. עיקר המלחמה של היצרה להפיל את האדם מהרצון. להגיד לו, שמה, מה זה עצמות? מה זה ייאוש? מה זה דיכאון? מה זה רדיפה עצמית? זה כל זה הפך, שאדם בכלל, הוא בכלל לא, הוא לא רואה את הטוב של עצמו, הוא לא רואה את הנקודה של עצמו. העניין הוא שבענווה, שאומרים שהענווה היא שורש כל המידות הטובות בעצם. היא שורש כל המידות הטובות. עכשיו, אני יכול להבין את העניין, אני יכול להבין איך בעצם חברה של ענבים, אשכול ענבים, הופכת להיות חברה מאוד מאוד נעימה, עם בסיס של הקשבה, של סובלנות, של זה. השאלה היא איך אני מזהה מצבים שבהם אני צריך לבחור מתי יש מקום לעמידה על עקרונות וכמה הקו דק בין עמידה לעקרונות לבין מלחמות אגו. תראה, אמרת את החברה של הענבה, בוא תגיד את החברה של הגאווה, שאחד יורד על השני, אחד מגאה על השני, אחד מבזה את השני. איזה חברה לא נעימה, מה זה לא נעימה? זה נורא מאוד. שאחד רואה את הנקודה השלילית של השני רוצה. כי מה? כי בוא תקשיב טוב. אם אדם, הענבה יכולה להיות לה כשאדם מצא את באמת את עצמו באמת. ושמח באמת בחלקו. והוא טוב לו עם עצמו. רק הוא יכול להיות ענב. כי אז הוא לא, מה זה גאווה? שכל השמחה שלו, שאני יותר טוב ממך. אתה טיפש. אם זה הסילה שלך, שאתה יותר טוב ממני, אז אתה כלום. אתה צריך להיות שמח, אני שמח במה שאני. ובלי להשוות את עצמי אליך, אדמה, אתה תהיה יותר טוב ממני, מה זה שייך לי? הלוואי תהיה יותר טוב ממני. הלוואי, אדמה. שמח מחלקי, ורוצה שכולם יצליחו. שבעצם הגאוותן הוא חסר, והוא רוצה להשלים את החוסר שלו דרך השפלת האחר. בדיוק. כמו שאומרים, שאדם לא שהוא גובע בראש, אלא מוריד לכולם את הראש. אדם, על ההפך, תגביה את כולם. זה הדרגה של הענווה האמיתית. איך אמר משה רבנו? מי ייתן כל עם ישראל נביאים? על מה כולם יהיו יותר טוב ממני? מה, השמחה שלי שאני יותר טוב ממך? אז זה לא שמחה בכלל. שמחה שלא מצאת את השמחה. אם אדם, השמחה שלו רק בגלל שהוא יותר טוב מהשני, הוא לא מצא את השמחה. כי תכף אחר כך הוא יראה, שלא, שהוא לא, שהוא פחות מהשני, אז הוא יהיה עצוב. גם יש לך ענווה, יש לך, שאתה נחשב את זה, אם יש לך ענווה, יש לך הכל. גם אין מקום לקנאה. יש את הפסוק המאוד מאוד יפה הזה, אבל דווקא המסוג הזה שכאילו אין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו לא כמלוא נימה. זאת אומרת, לא משנה כמה תנסה להשפיל את האחר, וזה מנת חלקך היא מנת חלקך, לא משנה כמה תשתגע ותסתובב. אבל יש בפרקי אבות, אחד הדברים שאני כל הזמן משתמש בהם, אחד הפסוקים שאני כל הזמן, המשנה שאני תמיד משתמש בה, כי היא מתייחסת לתחום שלי באופן אישי. זאת אומרת, אני יכול לשבת ולכתוב שיר, ולהתאמץ, ולעשות את הכל כדי שכביכול הוא יצליח. ופתאום, תמיד, תמיד, אצלי באופן אישי, תמיד הקדוש ברוך הוא אומר לי, חמוד, זה הגבול, עד פה, מפה, אם זה יצליח או לא יצליח, זה אני. זאת אומרת, לא עליך המלאכה לגמור, אכן אתה רשאי להיבטל ממנה. אבל מצד שני, יש לנו, יגעת ומצאת, תאמין. זה סוג של קונפליקט מסוים, אלא אם כן יתקן אותי הרב. לא, אין פה שום סתירה. יש עניין
שיגעת מצאת תאמין. יגעת ולא מצאת אל תאמין. זאת אומרת, באמת, אם יגיע, כן ימצא. בדרך שאתה רוצה, מוליכין אותו. אין דבר עומד לפני הרצון. באמת, אדם צריך להאמין שיכול, אם הוא יוצא וישאף. כי זה עולם העשייה, אנחנו צריכים לעבוד. אתה רואה את זה על עצמך. אני רואה את זה על עצמי. אדם שרוצה ומשתדל ושואף, הוא מגיע. אבל האם ביתר השתדלות אין סכנה של כוחי ועוצם ידי? תמיד ההשתדלות היא משולבת עם תפילה והודעה. אז הוא לא נופל לכוחי ועוצם ידי. כשאדם, הוא גם מתפלל, תעזור לי בראש העולם, לפני שאתה כותב שיר, תעשה תפילה קצרה. בעולם, תתן לי את המחשבה הנכונה, את המילים הנכונות. הצלחת, תודה לך בעולם, שהשפעת עליי כזה שפע. תעזור לי בראש העולם, תוריד לי איזה שפע של עם ישראל, תוריד לי משהו ש... תתפלל, תפילה. ואחר כך תגיד תודה, לא תיפול לכוחי ועוצם ידי. ברגע שאתה משלב תמיד את האמונה, זאת אומרת, אתה חי את המציאות. אבל העולם נתן לך. אבל הסכנה שאדם, יש דבר נפלא מאוד ששמעתי בשם אריזל. כל דבר שאדם עושה אותו בלי תפילה, הוא בסכנה שיכניס בו גאווה. ברגע שאדם מתפלא על כל דבר, זה התפילה מגנה עליו לדעת שזה באמת הבורא מה שעשיתי. לכן, כשאדם מתפלל, ואחר גם מודה, על כל הצלחה שהוא רואה. וגם ש... וגם הוא בעולם, הנה, זה מה שעשית, מה שתרצה, זה שלך. תרצה שזה יתפרסם. אדם, אם זה לכבודך, וזה יביא באמת שמחה לעם ישראל, ויתגדל כבודך, שיתפרסם. ואם לא, שלא יתפרסם. אם באמת זה לא יביא את התועלת הנכונה, להתגלות מלכותך, מלכותך, לא צריך, שלא יתפרסם. אז אדם צריך כן לעשות. לא ש... מה שאמרתי קודם, אל תמיד בעצמך עד יום אותך. זה שאדם מאמין בעצמו שכאילו הכל זה תלוי בו. אז ודאי מה... ושאדם נגיד לצורך העניין חווה כישלון כזה אחר, איך הענווה יכולה לעזור לו, להרים אותו... הענווה, שאדם, יש לו דרך של הענווה, הכישלון מקרב אותו לשם. כי כשיש לו כישלון, הוא ישר מבין למה נכשלתי, כי הלכתי בלי תפילה. הלכתי עם כוחים עצמי ודעים, טוב שנכשלתי, אני שמח מאוד. אני לא רוצה להיות בשקר. אני טוב לי שנכשלתי. טוב לי שנכשלתי. אני מודה להשם שנכשלתי. להפך, הכישלון בא להזכיר לי שיקרתי את עצמי, הייתי בשקר. לכן זה מביא אותו להתקרב, והוא מודה להשם על הכישלון. אדם שהוא בדרך כלל הוא שמח בכישלון, והוא מתקרב על ידי הכישלון לבורא העולם. חז"ל אומרים, אין אדם אומר, על מה תורה אם כן נכשל בו, הכישלון זה גם דרך של לימוד. למישהו רואה לך בדרך הענווה. מישהו הולך רק לגאווה, אז כל כישלון זה שובר לו את הגאווה, כי הוא חושב, אני ואני פתאום אומר שהוא לא כלום. ברוך השם. ועם שורש כל המידות הטובות היא הענווה, מי ייתן וניגע בשורש. וכבוד הרב יברך אותנו בשנת הענווה. אמן, אמן, שזכה ש... באמת כולנו יזכה לענווה, וכל עם ישראל יזכו ללכת בדרך הענווה, בדרך של משה רבנו. ללכת בדרך של משה רבנו, שהוא הרב שלנו, דרך הענווה, ונזכה כולנו ללכת בדרך הענווה, ונזכה לדעת שהכל שייך לבורא העולם, בעזרת השם, לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום, לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע לי כלום, השם לא חייב לי כלום, השם לא חייב לי כלום, השם יתברך, לא חייב לי כלום, תודה רבה לך, השם יתברך, על כל מה שנתת לי, תודה רבה לך, השם יתברך, על כל מה שאתה נותן לי, זהו, לא מגיע לי כלום, השם לא חייב לי כלום. אתה יודע שלו שהוא מציאות. הכל זה חסד של השם ברך, תודה לשם, שנזכה באמת ללכת דרך של משה רבנו, אמן כן יצאת. ברוך השם, ותודה רבה לך, כבוד הרב, על פניני החוכמה, ושאתה מזכה אותנו, ברוך השם. ושוב, אחד מציטוטי המכתבים, הכתבים של הרב ארוש היקר. הגאווה שנובעת מדיכאון היא שהאדם המדוכא לא רואה את חוסר ההצלחה שלו כמסר מהשם. המסר מזכיר לאדם שהוא לא יכול לעשות שום דבר, כולל להצליח בלי עזרתו של הבורא
בכל צעד בחייו. כי בכל מניעה הוא קושי בחיים, יש מסר עמוק ואדיר מבורא העולם. ממש מכתב אהבה, בן, בת, יקר יקרה, אני מתגעגע אליכם. הגיע הזמן שתתקשרו אליי. אז תרימו טלפון. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. לא מגיע לי כלום, לא מגיע לי כלום. לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע לי כלום. השם לא חייב לי כלום, השם לא חייב לי כלום. השם יתברך, לא חייב לי כלום, תודה רבה לך. השם יתברך, על כל מה שאתה נותן לי, תודה רבה לך. השם יתברך, על כל מה שיש לי. כל מה שיש לי, ויש כל כך הרבה. השתבש בו.